טוב, אנחנו אני מבקש להתחיל. אנחנו בשיעור שעבר התחלנו בנושא של התנהגות מבנים, והכוונה הייתה מבנים פשוטים, ומבנים פשוטים זה מבנים שמורכבים ממוטות, ומוטות הם פשוטים, אלמנטים פשוטים, מפני שיש רק כוח, הם מסוגלים להעביר רק כוחות ציריים. רק כמו כל דבר, יש לנו הגדרות שונות, ולפעמים יש יוצאים מהכלל, אבל בגדול, זה הנושא. איך התחלנו את זה? אמרנו, מכיוון שזה מורכב ממוטות, אז בוא נבחן התנהגות של מוט. אז אמרנו, הנה המוט, ואמרנו שעל המוט הזה פועל כוח, רק כוח אחד יכול לפעול, ואם אני אשים את המוט פה עם איזה ריתום כלשהו או סמך כלשהו, ואני רוצה לדעת מה תהיה התזוזה פה, אז הגענו למסקנה שזה כמו קפיץ. ובקפיץ F שווה קבוע קפיץ כפול התזוזה. או התזוזה שווה איזשהו קבוע כפול הכוח. וגם תרגמנו את התזוזה הזאת למוט. אמרנו, ההתארכות של המוט שווה לכוח כפול האורך שלו חלקי השטח שלו כפול מודול האלסטיות שלו. ולכן C במקרה שלנו שווה L חלקי AE, ו-K שווה C מינוס 1 שווה A E חלקי L. ה-K הזה, A E חלקי L, זה כמו הקשיחות של המוט. הקשיחות של המוט, ככל שהשטח שלו גדל פי 2, קשיחותו גדלה פי 2. ככל שהמודול פי 2, גם כן. ככל שהוא מתארך פי 2, קשיחותו קטנה פי 2. כן? זה היה עבור מוט בודד. יחיד. עכשיו, מכאן עברנו לשני מוטות. מה זאת אומרת? הנה יש לנו שני מוטות. ועכשיו אנחנו מפעילים איזשהו כוח, אבל הכוח הזה עכשיו זה וקטור. והנקודה הזאת, A, עכשיו זזה, ואנחנו לא יודעים לאן. דיברנו על זה, ואמרנו שהנקודה יכולה לזוז לאו דווקא בכיוון של הכוח F. אז אני מסמן את הלאו דווקא הזה. הנה U, פה. עכשיו אמרנו שלאף יש שני רכיבים ולאיו יש שני רכיבים. אז זאת אומרת, יו, הרכיב הראשון שלו, תלוי בשני הרכיבים של אף. וגם יו 2 תלוי בשני הרכיבים של אף. זאת אומרת שכל אחד מהרכיבים האלה הוא פונקציה
של שני משתנים. ומבחינה מתמטית, זה בדיוק הדבר המסובך פה, יחסית לפה. פה זה טיפול בפונקציות רב משתנים, עם הרבה משתנים. עכשיו אמרנו, אם זה ככה, אז U1 למשל, זה U1 ב-F שווה 0, בשניהם שווים 0, פלוס U1 פסיק נגזרת לפי F1, F1 ועוד נגזרת שנייה לפי F2, F2 ועוד פיתוח לטור. כמו שלוקחים פונקציה משני משתנים וכותבים אותה בטור סביב או ליד נקודה אחרת שאני יודע אותה. ומה הנקודה שאני יודע אותה? זה נקודת האפס. באפס, התזוזה אפס. כלומר, כאשר כוח אפס, התזוזה אפס. ואני רוצה לדעת מה קורה ליד אותה נקודה הזאת. ואם אני מספיק ליד, אז שני האיברים האלה מספיקים, האיבר הזה הוא אפס. ואותו דבר אני יכול לעשות לגבי U2. אז בקיצור, אמרנו, כותבים את זה ככה. U1 זה U1 פסיק 1 F1 ועוד U1 פסיק 2 F2. זה קשה כשאתה לא יודע את השפה, אבל אם אתה מגדיר את המשתנים, אתה יודע שפסיק זה לפי, ולפי F2 אתה אומר זה לפי F2, זה הכל עניין של שפה. ואם עושים את זה לגבי 2 גם כן, רואים שיש לנו קשר מטריצי. והקשר המטריצי הוא U1, U2, פה U1 פסיק 1, U1 פסיק 2, U2 פסיק 1, U2 פסיק 2. ופה F1 ו-F2. ועכשיו, כשמסתכלים על זה, אפשר כבר לקרוא למטריצה הזאת בשם. כי זה לא סתם מטריצה. מפני שפה יושב כל העמיסה מבחוץ, מה שאנחנו מפעילים על המבנה הזה. פה יושבת התוצאה, איך המבנה מתנהג, ולזה אין ברירה, רק להיות באופן נקי, התכונה של המבנה. התכונה הזאת לא תלויה בעומס שאני מפעיל ולא תלויה בתגובה. היא פשוט תכונה של המבנה. בדיוק כמו שקבוע הקפיץ הוא תכונו של הקפיץ והמקדם הענות של הקפיץ הוא התכונה של הקפיץ עצמו. ועכשיו אנחנו רואים שהמטריצה הזאת שנקרא לה מטריצה C, כי נשתמש באותם אותיות, אז נוכל לרשום ככה. הוקטור U, כל רכיב שלו, UI, שווה סכום CIJ FJ, כשהסכום הוא על J מ-1 עד 2. וגם אמרנו, ש-C זה המטריצה הזאת. כמו שפה C זה מקדם, מה שקוראים מקדם ההיענות. ככל ש-C יותר גבוה, אז התזוזה בשביל הפעלת אותו כוח יותר גדולה. אז המבנה נענה יותר לעומס. בגלל זה קוראים לזה מקדם ההיענות. Compliance factor. ופה קוראים לזה מטריצת ההיענות. ואמרנו שההופכי שלה, אם אנחנו רוצים להפוך את זה, קוראים לה מטריצת הקשיחות, ומסמלים אותה גם ב-K-IJ, K גדול. זה מטריצה שלמה. מה היתרון
בכתיבה הזאת? הרבה יתרונות. קודם כל, אם אתה הולך ומתאר דבר כזה תלת-ממדי, אז אין שום הבדל פה. אתה יודע שזה 1, 2, 3. אפשר 3 מוטות. הכל, את כל המבניות ואת החוקיות של זה, אתה רואה פה, בבעיה הפשוטה. כן. נחלק את התזוזה? תזוזה לפי ה-F שלו בכיוון 1, ותזוזה לפי ה-F שלו בכיוון 2, ולפי הדלתא ששמנו במות 1. רגע, השאלה הייתה, אם אני מבין טוב, מדוע לא השתמשנו ישר בדלתא L פה? כן? פעם אחת לפי F1, פעם אחת לפי F2. השאלה טובה, מפני שיש הבדל בין דלתא אל הזה והיו הזה. דלתא אל הזה זה נטו ההתארכות של המות. נטו. המות היה באורך מטר והוא התארך מילימטר, אז ההתארכות היא מילימטר. זה דלתא אל. אבל אותו מות, הקצה שלו זה באותה התארכות, הקצה שלו הזה יכול לזוז הרבה, להרבה מקומות. אז אני אעשה כמו שאני אעשה, פשוט יש לו התארכות לכיוון הזה, התארכות לכיוון הזה, שורש, זה ברור, זה לא בדיוק. הקשר בין דלתא אל הזה והיו-ים האלה, אנחנו נדבר עליהם תכף. זאת אומרת, זה לא מיידי למצוא את הקשר, או טריוויאלי למצוא את הקשר, בין התזוזה של הקצוות של המות, וכמה הוא מתארך. אנחנו נדבר על זה. אבל כל מה שאני רוצה להגיד, שעדיין חסרה לנו חוליה לקשור בין דלתא אל הזה והתזוזה הזאת. בסדר? בבקשה? קחו את זה, זה וקטור כמובן. לא, לא שאלה. כן? לא, חשבתי שאם כאילו התזוזה היא בכיוון דלתא אל, אז זה וקטור עצמי. חכה עם הוקטורים עצמיים, אנחנו נסובב את החומה עד שהיא תיפול, בסדר? אז זה, בבקשה? איך נמצא את הנגזרות? על זה בדיוק אני הולך לדבר, בסדר? אז זה, בקיצור, היה סיכום של בערך שעתיים הקודמות, כן? עכשיו, עכשיו המטרה שלנו היא כזאת. מצאנו את החוקיות בין התזוזות ובין הכוחות, מצאנו שאנחנו יכולים לבטא את זה בעזרת מטריצה הזאת, ועכשיו אנחנו רוצים לדעת איך לחשב את המטריצה הזאת. איך לחשב את המטריצה הזאת? עכשיו, נרשום את זה. חישוב מטריצת הקשיחות או לחילופין ההיענות. במילים אחרות, אנחנו רוצים לדעת מה הקשר בין F ו-U. עכשיו, אתם צריכים לקחת בחשבון שפה זה מקרה מאוד פשוט. שהמבנה, מפעילים עליו עומס רק בנקודה אחת. ולכן מחפשים את הקשר בין העומס והתזוזה רק בנקודה אחת. והמטריצה היא 2x2, בגלל שזה דו-ממדי. אבל אם אני אקח את המבנה הזה ואני ארחיב אותו קצת, כן?
ופה אני אוכל להפעיל עוד כוח, ותהיה לנו עוד תזוזה. עכשיו, המטריצה הזאת, C, פה בצד הזה, היא תכלול F1, F2, P1, P2. ובצד הזה יהיה U1, U2, V1, V2. זאת אומרת שמטריצת הקשיחות של מבנה יותר מסובך כזה, היא כבר לא תהיה 2 על 2, אלא תהיה 4 על 4. אנחנו נדבר תכף האם זה מסוים או לא, ואיך, מה בא בחשבון, בסדר? אני רוצה רק להראות שהמבנה הראשוני שלנו הוא הפשוט ביותר שיכול להיות. לאט לאט, לאט לאט. אנחנו רוצים למצוא את K שהוא הקשר בין F ו-U. F זה הכוחות החיצוניים שפועלים בצמתים, K מטריצת הקשיחות, ו-U זה התזוזות בצומת. אז כבר אנחנו רואים שזה כתוב בצורה של צמתים. נכון? כוחות על הצמתים, תזוזות של הצמתים, והקשר ביניהם. וזה מוביל אותנו לשאול שאלות על הצמתים. איך למצוא את ה-K הזה כאשר אנחנו משתמשים בקשרים בצומת? עכשיו, איזה קשר בסיסי יש בצומת? שיווי משקל. נכון. אז זאת אומרת, אחד, שימוש בשיווי משקל על הצומת. ועל הצומת הכוונה שלי לכל הצמתים. כמה צמתים שיש? עכשיו, איך אנחנו עושים את זה? רושמים, על הצומת יש ככה, נניח צומת A. על הצומת A פועל איזשהו כוח, נקרא לו FA. אז אנחנו רושמים FA פלוס, ועכשיו אנחנו צריכים להוסיף את הכוחות הפנימיים שפועלים בצומת, נכון? מי זה הכוחות הפנימיים? זה הכוחות שפועלים במוטות שקשורים לאותה צומת. אז פה אני צריך לכתוב סכום על כל המוטות שפועלים בצומת של הכוחות הפנימיים שפועלים בצומת. למשל, במקרה שלנו פה יש שני מוטות. אז ה-I הזה יהיה פעם B ופעם C. אז יהיה כתוב פה סכום של FAB ועוד FAC. וכל זה שווה 0. ה-F קטן זה הכוח הפנימי. אם אני אצייר פה הכוח הזה וזה, כן? כשאני מדבר על הצומת, נעשה ככה. זה ה-FA. זה יהיה FAB. וזה יהיה FAC. עכשיו, כמה נעלמים, מי הנעלמים שלי פה? זה מבחוץ פועל. זה אני לא יודע. עצמתי, הכוחות הפנימיים האלה אני לא יודע. בסוף אני ארצה למצוא אותם, אני לא יודע אותם. במקרה הכללי ביותר, אני יכול, יכולים להיות לי הרבה מוטות פה.
ועדיין ארצה לפתור בעיה כזאת. ולכן אני מראש לא יודע כמה כוחות יש לי פה, זה תלוי במבנה. זאת אומרת שכמו שזה כתוב ככה, אני לא יכול לפתור את הבעיה. למה? כי מספר המשוואות שיש לי פה הוא כמספר הממדים של הבעיה. אם זה דו-ממדי, בעיה דו-ממדית, רק 2. תת-ממדית, רק 3. אבל פה ה-I יכול ללכת או 2, 3, 4, 5, כמה שאני רוצה. תלוי במבנה. זאת אומרת, אנחנו צריכים לזוז צעד קדימה כדי לפתור את הבעיה הזאת. לאן אנחנו זזים? רוצים, אומרים שיש קשר בין הכוח הפנימי הזה וכמה שעמות מתארך. נכון? אז אומרים ככה, F, A, I שווה ל-K, A, I, זה הכוח, K, כפול התזוזה של המוט, או ההתארכות שלו, כן? ההתארכות שלו זה דלתה L, A, I. אבל כמו שזה כתוב כאן, זה לא וקטורי. K, A, I, זה הקשיחות של המוט A, I. כן, הקשיחות של המוט, כמו שהגדרנו אותה כאן. כן? אז מקודם הגדרנו מה זה K-A-I, אמרנו שזה A-A-I, השטח שלו, כפול המודול שלו, חלקי האורך שלו. זה אנחנו יודעים. כן. עכשיו יש לנו את הבעיה של פה, זה וקטורי וזה סקלרי. עכשיו, מה אני אכתוב פה? פה אני צריך לכתוב הכוח במוט. הכוח, גודל שלו. דלתה L זה ההתארכות. סקלרי לגמרי למוט. תלוי ב-F, אבל דלתה L זה עצמו, זה כמה המוט התארך, בסנטימטרים. זה לא וקטור. אלה שני רכיבים. זה ההתארכות של המוט. מדד את האורך שלו לפני, מדד את האורך שלו אחרי, החסרת, זהו זה. בסדר? ולכן מה שצריך להוסיף פה זה או ערך מוחלט, או פשוט הכוח במוט. במילים אחרות, אני יכול לרשום את הדבר הבא. F הזה, F-A-I, אם אני רוצה לרשום את זה בתור וקטור, כווקטור, אני יודע שהוא פועל על מוט AI, נכון? המוט AI יש לו כיוון מסוים. את הכיוון הזה אני יכול לקרוא לזה E-AI. זה הכיוון של המוט. זה וקטור יחידה בכיוון המוט. אם אני אכפיל את הכיוון הזה בגודל של הכוח FAI, זה יהיה הוקטור FAI, נכון? אז פה אני יכול לרשום, פה, FAI, וזה יהיה הגודל של הכוח במוט AI. ולכן, במקום לרשום פה גודל, ככה בצורה כזאת, שאני שם גודל כאן וגודל כאן, ולכן זה גודלו אחד, ולכן יצא רק זה, אני יכול לרשום גם כן, במקום זה אני יכול לרשום F, A, I. זה יהיה בשבילנו הגודל של הכוח במוט A, I. עכשיו, איזה צעד התקדמנו פה? אמרנו, המשוואה הראשית שלנו זה זה, ועוד זה שווה 0. עכשיו, במקום אלה, במקום כל אלה, שאלה היו הנעלמים שלנו,
אני יכול עכשיו להציב את זה. מה ידוע לי פה? כיוונים של המוטות ידועים. זה הכיוונים של הקולמות. מה לא ידוע? הגודל בכוח מוט, בקולמות. אז אם אני שם את הדברים האלה, פה, אלה, פה, אני מקווה שאני כותב את זה במונחים של הכוחות בתוך המוטות, הגדלים שלהם. אבל במקום כל כוח כזה, כל גודל של כוח כזה, עכשיו אני מציב את זה. ואז אני מבטא אותו פה, את זה, בעזרת K כפול דלתה L של כל מוט. מה קיבלנו? קיבלנו שהמשוואה הזאת, אם אני מציב את כל מה שכתוב מתחת, במשוואה הזאת הפכתי את הנעלמים FAI לנעלמים מסוג אחר. איזה נעלמים אלה? זה ההתארכויות של המוטות. כי עכשיו הנעלמים יהיו אלה. דלתה L AI. אבל זה לא הסוף. מפני שמה רצינו לדעת? רצינו לדעת את המטריצה הקשיחות, K. ומטריצת הקשיחות מקשרת אותי בין התזוזות והכוחות, או בין הכוחות והתזוזות. זאת אומרת, אני לא צריך את הקשר בין הכוחות וההתארכויות של המוטות. אני רוצה קשר בין הכוחות והתזוזות. זאת אומרת, מה שנותר זה רק נשאר לבטא את תזוזות המוטות בעזרת ההתארכויות, או ההפך, איך שתרצו. זאת אומרת, להפוך את הדלתה LI'ים האלה, או לבטא אותם במונחים של תזוזה של המוט. אם אני אדע לעשות את זה, אז אני אוכל להציב אחורה ולמצוא בדיוק את מטריצת הקשיחות כפונקציה של הפרמטרים של המבנה. זאת אומרת, אני צריך משהו שיקשור לי בין דלתה AI והתזוזות UA ו-UI. במילים אחרות, מה הקשר? אם מוט מסוים, קצה אחד שלו A זז UA וקצה שני UI, כמה המוט הזה יתארך? זאת בעצם השאלה. כן. פה? בינתיים יש לי פה, במקרה הדו-מדי, שתי משוואות בלבד, נכון? והרבה נעלמים. כן? זה מה שאתה רוצה להגיד. לא, אחרי זה מציב את ה-F לתוך, אתה מציב את זה לתוך המשוואה הראשונה. כן. יהיה לך עדיין, נעלם אחד מטר. נכון. כל עוד שאני משתמש בדלתה LI, הבעיה לא נפתרה כי יש לי מספר נעלמים יותר ממספר המשוואות. אבל אם אני אדע לעשות את זה, אז מי שישאר לי כנעלם זה רק התזוזות. ובמקרה שלנו, כמה תזוזות נעלמות יש פה בבעיה הזאת? רק שתיים. כיוון UA בכיוון X ו-U בכיוון I. עכשיו, כל התהליך הזה נראה מאוד מסובך. זה נראה כאילו כל בעיה אנחנו צריכים לעבור עוד פעם את ההיגיון הזה. כן. ולכן צריך לראות את זה קצת ממרחק. ולהיזכר בדבר הבא. כל בעיה במכניקה של חומר, יש בה את האלמנטים שהזכרנו פה. והאלמנטים הם, אחד, שיווי משקל, זה המשוואה הזאת. שתיים, קשר חומרי בין כוח ותזוזה, איך החומר מתנהג, שזה זה.
בעצם F שווה K דלתה L. זה הקשר החומרי. זה אומר, יש לך מוט שהוא מתארך דלתה L, צריך בשבילו כוח כזה. ומי גורם לזה שצריך בשבילו כוח כזה? זה K. K הוא קבוע הקשיחות של המוט, וזה תלוי בחומר. זאת אומרת, יש לנו אחד, שיווי משקל, שתיים, חומר, ושלוש פה, זה נקראת משוואת, יש הרבה הגדרות לזה, אחת מהן זה נקרא משוואת התאמה. מה המקור למשוואת, לשם הזה משוואת התאמה? המקור הזה אומר ככה. המשוואה הזאת דואגת שיהיה קשר כזה בין ההתאחויות והתזוזות, ככה שלפני שזה יתארך ואחרי שזה יתארך, עדיין המוטות מחוברים. כן? כי יכול להיות שהמבנה הזה לפני כן היה מחובר, ועכשיו נתת לכל מוט תזוזה ככה שעכשיו הם לא נפגשים בחזרה באותם צמתים. המבנה כאילו הולך ומתפרק, כן? המשוואה הזאת דואגת לקשור ככה שלפני ואחרי התזוזה המוטות עדיין מתחברו. ולכן קוראים לזה משוואות התאמה. אז עכשיו אני אקח את המוט AB, את זה אני אסמן אותו, ה-B שלי זה ה-I, ואני אגיד שהנקודה A זזה לאיזה מקום. הנקודה A זזה לאיזה מקום, ואני רוצה לדעת מה ההתארכות של המוט. עכשיו אנחנו אומרים את הדבר הבא. המוט, הוקטור של המוט, לפני ההתארכות נקרא לו X. זה וקטור המוט נקרא לו לפני ההתארכות. אחרי ההתארכות זה X ועוד U. נכון? הוקטור אחרי ההתארכות זה X ועוד U. מה אנחנו רוצים לרשום? אנחנו רוצים לרשום את ההתארכות של המוט. מה זה ההתארכות של המוט? דלתה L זה אורך המוט אחרי פחות אורך המוט לפני, זה ההתארכות של המוט. אבל מה זה? זה X ועוד U דוט X ועוד U שורש פחות X דוט X שורש. עכשיו נפתח מה שבפנים. בפנים יש ככה, x דוט x פלוס פעמיים x דוט u פלוס u דוט u, חצי. מינוס מה שכתוב כאן.
דלתא L. ועכשיו נעביר את זה. הנה. ונקבל דלתא L שווה x dot x פלוס פעמיים x dot u פלוס u dot u חצי מינוס x dot x חצי. זה דלתא L. במילים אחרות, פה כבר יש את הקשר בין ההתארכות של המוט והתזוזה של הקצה שלו. זה לא קשר טריוויאלי. זה גם לא קשר לינארי. זאת אומרת, אם U יגדל פי 2, דלתא L לא בטוח שיגדל פי 2, לפי הקשר הזה. אבל למזלנו, אנחנו רוצים את התגובה הזאת רק כאשר התזוזות קטנות. ואם התזוזות קטנות, אפשר לפשט את הביטוי הזה ולעשות פעולה שנקראת ליניאריזציה. כלומר, אם הפונקציה היא במשתנים מאוד קטנים ופונקציה רציפה, אתה תמיד יכול לעשות ליניאריזציה ליד האפס, כן? יש הרבה שיטות לעשות את זה, ושיטה אחת היא יותר אינטואיטיבית, ואומר את הדבר הבא. קודם כל, יש לי פה גדלים, xx, 2xu, uu. אני כבר יכול להגיד שאם u מאוד קטן יחסית ל-x, מה זה נקרא תזוזה קטנה? זאת אומרת, יש לי מוט מטר, והוא זז במילימטרים. אז זה אומר שה-x, שה-u, האורך של u, הוא מאוד מאוד קטן יחסית לאורך של x. חכה עם היטלים. אז מה אני רואה פה? פה יש לי x dot x, זה הגדול, מטרים בריבוע. זה u dot u, זה מילימטרים בריבוע. אז בטח ובטח u u יחסית ל-x x זה מאוד קטן. אז בקירוב הזה לתזוזות קטנות זה הולך. עכשיו, יותר מזה, גם האיבר הזה קטן ביחס לזה. כי פה זה x dot x, פה זה x dot u. הוא מאוד קטן יחסית לזה. אבל מה? אם נזניח גם את זה, אז יישאר x dot x פחות x dot x, אני אשפוך את התינוק יחד עם המים. זה לא טוב. זה לא טוב. זאת אומרת, אנחנו צריכים לעשות, אבל עדיין זה לא לינארי, כן? אנחנו יודעים שפה האיבר הזה גדול מאוד יחסית לאיבר הזה. מה אנחנו עושים? אנחנו כותבים את זה בצורה הבאה, מוציאים x dot x החוצה ומקבלים דלתא L שווה x dot x חצי. בפנים יש 1 פלוס פעמיים x dot u x dot x. רושמים את זה בצורה מנורמלית, זה נקרא. והצורה המנורמלית הזאת עוזרת לנו לראות מי קטן ומי גדול. עכשיו אנחנו יודעים, זה סדר גודל של 1, זה 1. זה, אמרנו ש-x dot u קטן מאוד יחסית ל-x dot x. אז עכשיו אנחנו יודעים שכל הדבר הזה, זה איזושהי אלפא שהיא קטנה מאוד מ-1. ועכשיו מה שכתוב כאן זה 1 ועוד פעמיים אלפא בחזקת חצי. את זה אני יכול לפתח לטור. אחד ועוד
שני אלפא, כל זה בחצי, כשאלפא קטן מאוד, זה. הפונקציה באלפא 0, נכון? F של אלפא שווה F באלפא שווה 0, ועוד DF ל-D אלפא ב-0 כפול אלפא, ועוד הכל. בסדר? עכשיו את אותו דבר, כבר עשיתם דברים כאלה, 1 ועוד 2 אלפא בגובה חצי. קירוב לטור פולינום. הקירוב של הדבר הזה לפולינום זה בדיוק יוצא, בדיוק, 1 ועוד אלפא. זה הקירוב הראשון. אז כל הדבר הזה יוצא x.x חצי 1 ועוד אלפא, ועכשיו אין פה את החצי. פה כבר אין את החצי. כי זה מה שנקרא הליניאריזציה. אתה עושה קירוב ליניארי. כן? מינוס x.x חצי. עכשיו תראו מה קורה. האחד הזה נופל עם זה. ואנחנו נשארים עם אלפא כפול זה בחצי. זאת אומרת, x דוט u ל-x דוט x, זה האלפא שלנו, כפול x דוט x בחצי. מה זה? זה x דוט u. הקירוב של 1 ועוד 2 אלפא בגובה חצי זה 1 ועוד אלפא. זה? זה כפול 1 פחות הוא הלך. אז מה נשאר? זה כפול אלפא. אבל אלפא זה זה. אז זה x.u חלקי x.x בחצי. אבל x דוט x בחצי זה הגודל של x. לא, הגודל שלו. עכשיו, פה כתוב x חלקי הגודל שלו. מה זה x חלקי הגודל שלו? זה וקטור יחידה בכיוון x, נכון? אז אני יכול לכתוב שווה e, נסמן אותו ב-x, דוט u. זאת אומרת שבקירוב טוב מאוד, כאשר התזוזות קטנות, יש קשר מאוד פשוט בין ההתארכות של המוט והתזוזה שלו. יותר מזה, הקשר הזה מראה שאת התזוזה, למשל, אני יכול לפרק לשני רכיבים תמיד. רכיב אחד בכיוון המוט, ורכיב אחד ניצב למות. נכון? את התזוזה של הנקודה הזאת, UA, את הוקטור הזה אני תמיד יכול לפרק לשני רכיבים. אחד בכיוון המות, ואחד ניצב למות. עכשיו, פה כתוב שההתארכות של המות זה התזוזה של הקצה, מוטלת על הכיוון של המוט. זאת אומרת שרכיב התזוזה בכיוון ניצב למוט לא משפיע על התזוזה, על ההתארכות, שזה הגיוני. זה אומר ככה, הנה יש לך קצה, והנה המוט שלנו, והוא מתארך. אז אם אתה לוקח את הרכיב הזה של ההתארכות, מפרק אותו לשניים, זה וזה. הרכיב הזה רק מסובב את המוט, הוא לא מעריך אותו. הרכיב השני מעריך אותו נטו. וזה בדיוק לקחת את הנטו של ההתארכות. בסדר? אנחנו נגיע לכל זה. נגיע לכל זה. מתי מזניחים? אתה שואל מתי... כן, כן. אתה שואל מתי מזניחים. באמת? באמת זאת שאלה
ענקית, וחלק מזה זה ניסיון, וחלק מזה, אם אתה רואה, בדרך כלל, אם התזוזות או הגדלים הם אחוז אחד, סדר גודל של אחוז אחד מכל התופעה, אתה פותר ככה. אם לא, אתה צריך את כל זה לקחת בחשבון. זה לא בלתי פתיר, זו שאלה מצוינת. זה לא בלתי פתיר, אבל אתה לא יכול לפתור את זה אנליטית. אתה יכול לפתור את זה רק נומרית. זה הבעיה.